בכל זאת, למרות הימים הקשים האלה, אפשר וצריך לדבר גם על פוליטיקה. אנחנו ננסה להבין כאן כיצד יכולה התנועה, או מפלגת התנועה, אם תרצו, של ציפי לבני, לסעוד את הימים האלה. דוקטור רון שביט, לקח את הפציינטית הקשה הזו ששמה מפלגת התנועה. כן, עטילה, השבוע באמת טעון מאוד, הוא התחיל טעון מאוד פוליטית, הוא טעון ביטחונית, הוא טעון גם מדינית, ושאני אומר מדינית, זה הטיקט של מפלגת התנועה, ואנחנו שואלים את עצמנו, איפה הלוגיקה היום של הישיבה של מפלגת התנועה בממשלה? ונגיע להתפטרות פרץ, על דאגה. אני רוצה לדבר קודם כל על המפלגה הזאת, האם היא חלשה או לא כל כך חלשה כמו שאנחנו שהיא נראית. איך אתה בוחן את זה, אגב? תראה, קודם כל, בוא נראה, מתמטיקה. תראה, מתמטיקה זה, אנחנו חייבים לומר, שלא רק שהיא המפלגה הקטנה באופן משמעותי מכל האחרות, בוא נגיד היא 6, אחריה זה 12, 13 וכו', אלא ש... וזה הדבר החשוב, כי אנחנו יודעים שלא הגודל פה. אלא האם היא יכולה להפיל ממשלה, היא לא יכולה להפיל ממשלה. גם אם היא פורשת, יש 62 מנדט. נכון, זה מתמטית. מספרית, מתמטית, אתה צודק. אבל אני אומר פסיכולוגית. יש לנו מפה מאוד חדה, והיא לא הייתה במקום הממשלה. במקום הממשלה היא לנו ברית האחים. הברית הזאת לא קיימת, והיום זה מאוד מאוד ברור. הליכוד, ישראל ביתנו, הבית היהודי, ומולם עומד גוש פסיכופוליטי של יש עתיד והתנועה. למה הוא גוש פסיכולופוליטי? אתה בטוח אגב שאתה סופר את ליברמן בגוש הימני? אני אומר לך, זה עומד מול זה, בעניין הזה שאם מפלגת התנועה פורשת, היא לא מפילה ממשלה מתמטית, אבל היא חייבת לגרור איתה את יש עתיד, כי הבוחרים של יש עתיד לא יסלחו ליאיר לפיד שישאר בממשלה שהיא ימנית, ליברמן, בנט ונתניהו. וכל אחד אגב עושה פה תחרות ימין, אתה שם לב בזמן האחרון, כל אחד מסיבותיו הוא. אז מהבחינה הזאת, מפלגת התנועה עדיין שחקנית, עטילה, עדיין שחקנית, ובוא נבחן את תעודת הזהות שלה. קצת, מי זאת מפלגת התנועה? אני אגיד לך, אני מנסה להיזכר בימי הבחירות, ואני מנסה להיזכר בשיחות שקיימתי אז, ומיני רעיונות עם ציפי לבני, ואמרתי, גברתי, על מה אנחנו מדברים? וכל הזמן שמעתי רק דבר אחד, חלוקת הארץ, והשלום, והשלום, והתהליך המדיני, והשלום, זהו, בגדול זהו. בוא נהיה קצת בלשנים, קצת סמנטיקה, אתה יודע, מה זה התנועה? כאילו לא מצאת השם, אתה יודע, מפלגה צריכה לייצר איזשהו אתוס, איזה רעיון, הזכרת את הרעיונות האלה, לא מופיעים, התנועה, אפשר לקרוא לפשוט, המפלגה, וזהו. אבל אתה יודע מה, אני עשיתי עבודת, אתה יודע, חקר בלשני קצר. למה זה התנועה? כי כל אחד ממרכיבי הנע למקום אחר. כל אחד הוא אטום נפרד לחלוטין. את אמיר פרץ כבר ראינו. כן, את מצנע אנחנו ראינו. שומעים. מצנע, אתה יודע, הוא מאוד כועס על ציפי לבני, היא הפרה את האמון מבחינתו. טוב, מצנע תמיד כועס, לא צריך להתרגש. שטרית הלך לנשיאות, יש איזה עננה קלה עם כל הסיפור הזה, אנחנו לא יודעים. הוא גם נעלם פוליטי קצת. כן, אם הוא יוכל להתמנות לשר, את אלעזר שטרן. למה, בוא. לא, יש לו את רצות אקטיביסט עכשיו בתנועה, אז אלעזר שטרן הוא השפיע הכי הרבה לפחות בחודשיים האחרונים. בסדר גמור, אבל כל אחד נע, אתה יודע, בחלל נפרד מכולם, דוד צור, עדיין לא שמענו איזה הטבעת חותם מיוחדת. ובוא נדבר על מודל ההפעלה. מודל ההפעלה שלה קצת דומה ליש עתיד במובן שהיא מפלגת מנהיג. כלומר, אנשים הצביעו ללבני. גם אתה יודע, המבחן של לבני, המבחן של התנועה, זה נראה כאילו אותו דבר. לכן, שמעת שאנחנו מדברים על התנועה, אוטומטית חשבתי, אוקיי, נדבר על לבני, אבל אמרת לא, מדברים על התנועה כתנועה. אבל כי בשונה ממפלגת יש עתיד, היא לא מונוליטית. כל אחד, אתה יודע מה, זה סיעה של 6 סיעות נפרדות, כמו שאמרנו, כולם אין, וגם אין דבק כמעט מחבר. כל אחד עם האינטרס שלו וכל אחד. אגב, אני חושב שבמפלגת התנועה יש את כמות ברמה, באחוזים, את כמות האנשים שרוצים לפרוש הכי גדולה שיש במפלגה בכנסת. עכשיו, אני רוצה להגיד לך משהו חוקתי. תשמע, יש 2 שמתנגדים לישיבה בממשלה, פרץ ומצנע, עקרונית הם יכולים להקים סיעה נפרדת. כנראה שזה לא יקרה בגלל היושרה של מצנע, אבל הם יכולים חוקית היום להקים סיעה נפרדת. זה לא פשוט, מאתגר מאוד את המנהיגות של לבני, אבל הכי מאתגר את המנהיגות זה כמובן אמיר פרץ. בואו נראה קטע מתוך הנימוק להתפטרות שלו. הפרידה. כן. אם הייתי חושב שיש עדיין סיכוי לתהליך מדיני, יכול להיות שלא הייתי יושב כאן מולך. אבל אני מרגיש שבנימין נתניהו, לצערי הרב, החמיץ את כל ההזדמנויות. טוב, הוא צודק.
כן, תראה, קודם כל היא לקחה סיכון, היא לקחה אדם, אתה יודע, עם כוח פוליטי עצמאי, עם שאיפות פוליטיות עצמאיות, והנה זה, וזה קורה. עכשיו, הוא מאתגר אותה איפה, כמו שאמרנו בהתחלה, בטיקט המדיני, כלומר, הוא מציב את הדילמה המדינית, מה את עושה עם ציפי לבני בממשלה? אני אגיד לך מה, עמיר פרץ אפשר להגיד עליו הרבה מאוד דברים, טובים ורעים גם, אבל הוא לא ישקר לעצמו, הרי הוא התיישב בממשלה שהיא ניאו-ליברלית. הוא לא חשב לרגע שהוא הולך להעביר תקציב שהוא כל כולו עכשיו סוציאל דמוקרטי. אבל אני מדבר על זה שיש עוד מנהיג בתנועה. אם עד היום הוא היה מתחתיה קצת, אתה יודע, פסיבי יותר, השר להגנת הסביבה, היום הוא מנהיג בתוך המפלגה הזאת, ולכן חוק הלאום, חוק הלאום, למה היא פותחת חזית? הייתי אומר חזית זוטה, באמת, חזית נגד ראש הממשלה, קראתי בעיתונים. תיקוני סעיפים שם. היא רוצה להראות מנהיגות. הנה, פרץ מאתגר אותה. אז היא פתאום נהיית לוחמנית. בסוף היא תגיע לפשרה בעניין הזה. היא לא, היא לא רוצה לפרוש. בוא נראה איך היא מתייחסת לחוק הלאום ונבין שהיא לא עד כדי כך לוחמנית. אנחנו לא נגד חוק לאום. אנחנו נגד חוק לאום שפוגע במגילת העצמאות. אוקיי, יפה. כן, סיכום עכשיו, שלך תראה, לגבי... סיכום, הייתי אומר כזה דבר. ציפי לבני, ציפי לבני, אתה יודע, אנחנו מדברים על פירוק וכו'. ציפי לבני, אבל חייבת להבין שאם אין לה צידוק בממשלה, אמיר פרץ יהיה נגח אותה, וגם מצמה הרבה יותר מהקיים, לכן היא צריכה לשקול. האם היא צריכה לעשות איזשהו אקט מנהיגותי, ואולי מתישהו לפרוש. לא עכשיו, שזה לא יהיה סמוך. דבר נוסף אני אומר, האחים אמרנו, יש שני אחים חדשים שזה לבני ולפיד אמרנו, אני מצרף להם עוד אחד. שלישיית האחים, אני מצרף את בוז'י הרצוג, שלישיית האחים האלה, עתי לשים לב, אלה שלישיית האחים האמיתית לדעתי, שיכולה להוביל אולי תהליך פוליטי, ואולי אפילו בעתיד, עם כחלון רביעייה, בעתיד הפוליטי הישראלי. ואני אוסיף על זה שלישיית, מה קשור? זה מה שהם. תודה דוקטור רון שביט, תודה רבה. תודה.